אתחיל הרבה עם השוויץ, רק... טוב, אמא ואבא, טוב, אנחנו נתחיל בזה שאתם קודם כל... אמא, את מרי בללי נחמיאס. בללי נחמיאס. אבא, אתה שלמה בללי. נולדתם מצרים. באיזה שנה? 1932. שניכם באותו שנה נולדתם. באותו שנה נולדנו, רק הפרש. שניכם נולדתם איפה? באלכסנדריה? כן. וההורים שלכם גרו באלכסנדריה? כן. ואיפה הכרתם איפה? באלכסנדריה גם כן? או שהכרתם בארץ? בארץ. בארץ. שידוך. שידוך. רגע, לזה תכף נגיע. איזה שידוך. ההורים שלכם, אבא, הם נולדו במצרים? אמא שלי לא. איפה אמא שלך נולדה? בטורקיה. בטורקיה? היא ובעלה גרו בטורקיה ואז עברו למצרים? אמא שלי נולדה בטורקיה ואבא שלי נולד במצרים. היא באה בגיל 6 למצרים, כי הם יצאו מהטורקים, ושם... במצרים הכירו. כן. וההורים שלך, אבא, נולדו במצרים? האבא שלי נולד במצרים, אבל הסבא לא, הוא נולד בקורפו, ביוון. ואז הסבא שלך נולד בקורפו, שם אבל הוא הכיר את אימא שלך? לא, את אשתו. אבא שלו נולד בארץ. רגע, אתה מערבב פה ככה. הסבא שלי... איך קוראים? אבא שלך זה היה סלבו, נכון? יהושע סלבו. יהושע, כן. יפה, והוא נולד הוא נולד במצרים. במצרים. כן. יפה, ושם הוא גם מכיר את סבתא אסתר. ושם התחתנו. שם התחתנו. האבא של אבא שלך נולד בקורפו. כן. יופי, ושם הם הביאו לעולם את אבא שלך, שזה את סלבו. הם הביאו אותו... לא בקורפו. אני לא יודע, אני לא יכול לומר את זה בוודאות. אז אתה לא יודע איפה אבא שלך נולד. אני יודע שהוא נולד במצרים, כי הסבתא שלי היא הייתה במצרים. לא היה להם איזשהו תעודת לידה או משהו כזה שאפשר היה לדעת? אני לא יודע. טוב. הכנתי אחד. וההורים שלך, אמא, אמרת שבמצרים אמא שלי נולדה בטורקיה, ואחרי זה עברה לגור בגיל 6 עברו לגור במצרים. עכשיו, כשאתם כלומר שניכם גדלתם במצרים בתור ילדים? כן. עשיתם צבא שם? ומה עשיתם שם? צבא לא היה. לא. היה השומר הצעיר, מה שקוראים. והייתם מה זה היה שם? קהילה של יהודים או שהייתם מעורבבים עם כולם? מעורבבים. ערבים במקום. אבל שם כאילו היה לכם מנהגים רגילים, חגים וזה של יהודים, או הכל נשאר אותו דבר? אותו, מה? כלומר כשהייתם שם נגיד הייתם חוגגים פסח, הולכים לבית כנסת? כן, החגים היהודים היינו חוגגים, ובנוסף לזה גם של הנוצרים. אוקיי. אמא לך יש מה? 3 אחיות ואח? 3 אחיות. 2 אחיות ואח? יותר. מי יש בעצם? אסתר. אסתר, שרה, 4. שמחה ועליזה. ועליזה. ואת החמישית. ואני החמישית ואח. ואחיך הוא הכי גדול? מרדכי. מרדכי לא הכי גדול? לא. מי הכי גדול? הכי גדול זה אני. את הכי גדולה. אוקיי. אז זה את, אחרי זה מי באה? דודה עליזה? אחריי באה דודה עליזה. דודה שמחה? אחר כך שמחה ומרדכי והלאה. ושרה היא הכי קטנה. לא, אסתר היא הכי קטנה. ואתה אבא? אני. אנחנו בסך הכל 2 אח ואחות. בלי עין הרע. וזהו. אתה ומי? ולונה. לא, לא, לא. לא לונה, ויקי. וויקי יותר צעירה?
לא, ויקי יותר גדולה ממני ב3 שנים. ב3 שנים. אוקיי. אז אתם הכרתם איפה אמרת? בארץ? אנחנו הכרנו כאן בארץ. זה היה שידוך. מה שידוך? שידוך, בטח מה זאת חברה. אומרת? שידוך על ידי חברים, בוא נאמר של מי? ככה. לא שלך? שידכו, לא. הכירו, זה נקרא שידוך. הכירו. מתי כן. אבל בכלל עליתם לארץ? אנחנו, אני ב-50. היא ב-50 ואנחנו בסוף 49. כל המשפחה עלתה? כן. אוקיי. אני גם עשיתי צבא בארץ. מה היה? איפה גרתם כשעליתם לארץ? איפה? אנחנו גרנו בהרצליה. כל המשפחה גרה בהרצליה. במחנות. מחנות עולים. עולים? אוקיי. מחנות עולים, גם אנחנו. זה לא נקרא מחנות, זה בית בית כמו, זה נו מעברה. מעברה. זה קראו לזה מעברה. אז אם את גרת עם המשפחה בהרצליה ואתה אבא גרת עם המשפחה בכפר שלם, כי אנחנו לא נשארנו הרבה במחנה מעבר. איך עליתם לארץ? מה? אוניות. אבל טרנספר. ברחתם או בצורה? לא, מסודר. זה, אנחנו לא היה מסודר כמו שצריך, זאת אומרת, אנחנו עזבנו את הבית ואת הכל מרוהט. לא אנחנו. אני מדבר מצידי. השארנו את הבית מרוהט ואת הכל איך שהוא היה. ממצרים. במצרים. אוקיי. ואנחנו יצאנו כביכול לטייל באירופה. אז אוקיי. נסענו ככה בדרכון יווני, גם אימא. איך הוצאתם דרכון יווני? כי הסבא היה נולד בקורפו? כן, היה לנו נתינות יוונית. אוקיי. מוכרים על ידי הקונסול היווני במצרים, גם בתעודת לידה והכל. אוקיי. אז זה בעצם היה כבר מלחמת העולם השנייה פחות או יותר, לא? כן, בטח. וזה הגיע למצרים? הרגישו משהו הגיע במצרים? על הרן. גבול מצרים. לא הספיקו להגיע למצרים. ואתם ידעתם מה שקורה בכלל כשהייתה מלחמה? ידעתם על שהם... קיום המלחמה, המלחמה כן, במצרים הפגיזו אותנו. אבל ידעו על פלסטינה. לא, אבל ידעו מה עושים נגיד ליהודים? זה ידעו או לא ידעו? עוד לא ידעו. לא ידעו. לא. כי זה היה בשנות ה-40 כשהתחילה המלחמה. כן, ואתם עליתם לארץ ב-49 עם העלתה, נכון? זה כבר... אני ב-50. 50. כן, לא משנה, אבל ידענו שעל השואה, זאת אומרת, אבל לא עד כדי כך. אוקיי. פה למדנו על מה שנעשה במחנות הפליטים בין כל זה. אוקיי, אז עוד פעם, אז עליתם לארץ בנפרד. אתה גרת בכפר שלם, ואמא, את אומרת שאתם גרתם בהרצליה. את היית בצבא. היית גם תקופה מסוימת בקיבוץ, לא? אני הייתי, איך שבאתי לארץ, אני עליתי עם עליית נוער. אז הורידו אותנו בקיבוץ בברור חיל. ושם כמה זמן הייתם? משם שנה. משם גייסו אותנו לנחל. ואז עשית מה, 2 צבא? הייתי שנה הייתי בנחל ושנה הייתי במפקדת קדנה בתור חיילת. כשהכרתם אמא היית חיילת? לא. אחרי לא. זה. מי חברים משותפים הכירו ביניכם? כן. הלכו לעולמם. אני לא יודע אם שניהם, אני יודע שכן. הוא היה שוטר איתי, עבדנו ביחד. מתי אתה התגייסת למשטרה? כשהגעת למשטרה התגייסתי, קודם כל ב-50, לפני הגיל שלי, אני התגייסתי לצבא. ב-1950? 50. אוקיי. התגייסתי לצבא, וב-53 התגייסתי למשטרה. אחרי שסיימת את הצבא. איך שצריך, כן. אוקיי.
בצבא מה עשית, אבא? אני הייתי ביחידת הצנחנים. היינו הפלוגה הראשונה, והיינו ביחידה קרבית. אוקיי. ואז הכירו ביניכם איפה, לאן הלכתם בדייט הראשון? רגע, אם אתה רוצה לשמוע... אני הייתי גם בצבא. אם אתה רוצה הייתי לשמוע, כן, אם אתה רוצה לשמוע, אז אני אספר לך את זה יותר מפורט. לא. הייתי במשטרה, עבדנו באיזו יחידה מיוחדת, מסוימת, עם איזה שוטר בשם ינקלביץ'. מולך. אני לא יודע מה היה מזה, אוקיי. כן? הוא היה נשוי והיה גר בכרם התימנים. והוא בא וסיפר לי שיש איזה חברה של אשתו צרפתייה, ככה הוא אמר לי, במילים כאלו צרפתייה. שהתכוון לאמא שהיא צרפתייה? כן, כן, ושאני אבוא... חלק תסגור לזבל. אני אומר עכשיו מה שהוא אמר לי. אוקיי. והוא הזמין אותי אליו הביתה ולהכיר אותה. ואני לא ידעתי על זה. ולהכיר אותה. לאן הוא הזמין אותך? לבית? הוא הזמין... שניכם הוזמנתם לבית שלהם? אותה אני לא יודע. אוקיי. אני לא יכול לדבר בשמה. אבל אותי, הוא הזמין אותי להכיר אותה אצלו בבית. וככה הכרנו. אוקיי. אחרי זה, זאת אומרת, בהמשך. נותק, זאת אומרת, הקשר לא המשכנו, מה? בהמשך, אני כבר הייתי במשטרה, היה קולנוע תמר. מה זה קולנוע תמר? איפה הוא היה? ברחוב אלנבי. והיה שם סרט איטלקי, אורס אמר. אתה היית עובד בתור שומר. לא שומר. היית עובד בתור שומר שם. לא, הייתי במשטרה. היינו שומרי עובדים נגד ספסרות. כן, אני זוכרת. אוקיי. ספסרות. ואז שם פגשתי אותה עם עוד חברה. במקרה. ומשם, זאת אומרת, התחלנו להתיידד. והמשכנו ביחד עד יום המוות. רגע, מתי התחתנתם למעשה? 56. בשנת 1956 התחתנו בבית כנסת שד"ל בתל אביב. שד"ל. מה, זה לא בית כנסת הגדול שיש שם, לא, זה לא זה. לא, אבל שם זה היה בית כנסת איפה שהיו עושים חתונות ואת כל זה. זה היה בדיוק מאחורי קולנוע תמר. איפה היה קולנוע תמר? רחוב אלנבי, על יד המשביר המרכזי שהיה. זה היה בעצם בתוך... בפסאז'. בפסאז'. אוקיי. חסר לו הרבה יד על הכתף שלי. הנה, הזזת את היד. ואז התחתנתם ומתי... ואז מה? כשהתחתנו היה לנו צרות מאמא שלו והזה. למה? כי אמא שלו לא רצתה אותי. לא רצתה אותה, כי פשוט מאוד שנינו לא היינו מסודרים, לא היה לנו איפה לגור, זה לא כמו שהיום. אתה צוחקת שהיינו גרים במעברה. היא הייתה בדיוק ככה, מה זה נקרא במעברה? הם לא היו יכולים לקלוט אותנו, זאת אומרת לגור איתה, וגם ההורים שלי לא. מי זה הם? ההורים של אמא? לא של אמא ולא שלי. אנחנו היינו גרים בכפר שלם בחדר אחד עם כל השירותים בחוץ, בחצר. ואתם אמא, מי זה? נונה סול, ואיך קראו לסבא? מצליח. מצליח.
שהוא עד מתי... הוא מת מאוד, בגיל 60 בדיוק. אבא שלי מת צעיר. אני לא זוכר שאני לא, אתה לא נולדת. לא נולדתי. לא. אבל אלברט זיכרונו לברכה היה חי. מי זה אלברט? אבי, דני לא הכיר, הוא לא הספיק. אח שלי. לא, הוא לא הספיק. הוא מת צעיר גם כן, בגיל 60. מי זה אלברט? זה אח שלי היה. אח שלי השני שלה שנפטר. חוץ ממרדכי היה גם את אלברט. כן. זה היה הכי מוצלח עליו. ממה הוא נפטר? היה לו לב שלו. גם בלב. אז מתי, באיזה גיל הוא נפטר? צעיר? 17. בגיל 17. אני אוקיי. זוכרת יום לפני זה הלכנו לראות אותו עם אבא שלי, והוא פתח את העיניים, והוא אמר, אבא, זה אתה? הסתכל עליי והסתכל על אבא שלי, וככה זה הלך. באותו יום הוא נפטר. ולמעשה על שמו אחרי זה קראו לאבי... לא. לא? אבי זה לא על שמו? לא. אוקיי. כי לאבי קוראים גם אלברט והשם בתעודת זהות. כן? נכון. כן. זה היה על שם האח שלה. שוקי על שם מי? על שם... שוקי על שם אבא שלי. אבא. כל המשפחה שלו. אנחנו היינו, איך אומרים, שמרנו על השושלת. נו. על השרשרת. איך אומרים? אבא, אני לא יודע מי היה הסבא שלו, לא יודע. אבל אני יודע שאני על שם הסבא שלי, שקראו לו גם כן סלמונה בללי. זה היה בלועזית, כן? בקיצור, קראו לו מו. מה קראו לו? מו. מו? טוב. כן, זה היה קיצור. כן. וזהו, אז המשכנו ככה את השושלת. שוקי לא רצה שנמשיך את השושלת, זאת אומרת, לקרוא לבן הבכור שלו שלמה, אז זה התנתק, וזה אבי שממשיך עם השושלת. אוקיי. ואתי על שם מי? על שם אמא שלי. ודני אתה על שם דוד שלו. ואני על שם מי? על דוד שלו. דוד שלי. וחבל על סבא שלו. מה זה דוד שלך? כלומר, מי הוא היה? אח של אבא שלי. שמה קרה לו? הוא נפטר, הוא היה רווק. כן, והוא נפטר עוד כשהיינו במצרים. מה הוא נפטר כשהיה צעיר? כן. אבל קרוב לגיל של אבא, כן? זה לא צעיר... אוקיי. דני, זה לא כמו עכשיו, איזה שם שאתה רוצה תשם. קודם החמה הייתה קובעת איזה שם צריך. לא החמה הייתה קובעת, אנחנו וזה פשוט מאוד, זה מוסיף לנו את ההיררכיה שלנו, את הכבוד של המשפחה, ששושלת, שממשיכה הלאה לחיות. אוקיי. ומה... רגע, עכשיו הקשר של דודה גרסיה, איך הוא הקשר שלך, אבא? דודה גרסיה הייתה אחות של אמא שלי. אחות של אסתר. אחות של אסתר בללי. אוקיי. ועכשיו... היא הייתה אחות יחידה? לא. מי עוד יש? עכשיו, היו ככה, אמא שלי הייתה בכורה, אחריה היה אח, דוד, זאת אומרת, דוד ג'ק, אחרי דוד ג'ק הייתה דודה רוזה, ודודה גרסיה. והקלמי למי שייכים? קלמי הילדים של דוד ג'ק. אוקיי. זאת אומרת, הם בני דודים. אוקיי. הם בני דודים. כן.
ואם הלך מה, היה גם משהו פאני? דוד אחת. זה אחות של אמא שלי. אחות של אמא שלך? לאמא שלך כמה אחיות היו? אחת? אחד והיה לה אח אחד. אחות אחת ואח אחד. כן. ומי זה היה האח? לא הכרנו אותו, כי זה היה, סבתא שלי התחתנה עם בעל שני, ובאו למצרים, ושם נולד. אבל ראינו אותו עם הזמן. אוקיי. כשהייתם במצרים, מה הייתם עושים שם? מה עשיתם שם בתור ילדים? הייתם שם הרי בתור ילדים, נכון? כן. מה היה שם, מה עשיתם שם? כלומר, הייתם הולכים לבתי ספר, איזה בתי ספר הלכתם? יסודי, תיכון, אני הלכתי עד על-יסודי. לתיכון. אני למדתי ככה, עממי, בית ספר יהודי. ובית ספר תיכון זה היה בית ספר אנגלי. ובזמן שלמדתי בבית ספר אנגלית, אז למדתי גם כן טכנאות בניין. אצל שני מהנדסים, זאת אומרת שהיה להם תואר של דוקטור מהנדס. ולמדתי אצלהם שרטוט בניין. שרטוט טכני. זה מה שלמדתי. עכשיו, את הזמן הפנוי שלנו היינו מבלים בין חברים. לא היו לנו מועדונים, לא היה לנו שום דבר, היה לנו קולנוע שהיינו... חברים מה, יהודים? חברים גויים? מה? גם היו וגם? לנו כל מיני מינים של חברים. זאת אומרת, גם יהודים וגם נוצרים. אבל לא הייתה, ערבים. לא הייתה, הערבים לא אהבו, היו אנטישמים? מה? לא. הערבים לא התחברו איתכם? לא היה, אנחנו היינו לא היה גרים, אנטישמיות. לא הייתה אנטישמיות. אבל הם ידעו שאתם יהודים. כן, בטח. אנחנו היינו גרים בשכונה אירופאית, מה שזה נקרא, שבכלל ערבים לא היו גרים בשכונות האלו. מה ההורים שלכם, במה הם התעסקו? אבא שלי היה נהג. אמא שלי הייתה עקרת בית, הייתה כל שנה מגדלת. היינו הרבה אחים. לא הייתם כל כך הרבה אחים, מה הייתם? 5 אחיות שבע. 7. נהג של מה? בתחבורה ציבורית? מה הוא היה לא, נהג? במסע, אוטו מסע. וההורים שלך, אבא, מה עשו שם? אבא שלי רוב הזמן הוא עבד עם הצבא הבריטית. הוא עבד בהתחלה, הוא למד חשמלאות בניין. ואחרי זה הוא רצה להתקדם, הוא לא היה מלומד, הוא לא למד, הוא לא גמר תיכון אפילו. הכל מה שהוא למד בכוחות עצמו. והוא אחר כך הלך ונכנס לעבוד בתור מכונאי למטוסים, איך קראו לזה, של הים, שטסים בים, זאת אומרת, איך קראו? משחטות? מה? משחטות? לא, מטוס. רחפת? לא, מטוס, כן? שהוא, שכחתי את השם שלהם. לא משנה. כן, שבמקום מסלול, הוא נוחת במגלשה. הוא נוחת בים, לוקח את הנוסעים ואת הכל דרך הים. היה לו, קראו לזה הידרביון. אבל זה היה מטוס גדול וכל זה. הוא למד והוא פתאום נהיה שמה מכונאי. הוא הלך והתגייס לעבוד שמה ולא ידע כלום. הוא לא ידע. שם הוא למד הכל. הוא למד, הוא לקח ספרים, כי מבחינה טכנית הייתה לו את
היה לו את המושג של החשמלאות. אוקיי. ואחר כך, בזמן מלחמת העולם השנייה, הוא עבד במבדוק. זה אונייה של תיקון אוניות. היא צוללת בים ונכנסת לעומק ומכניסים בתוכה אונייה פגועה, או זאת אומרת שיש לה צורך בתיקון והיא מתרוממת. עושים לה את כל הזה כשהאונייה על יבש, לא בתוך הים. לא בתוך הים. עכשיו אבא שלי היה אחראי שם על כל מערכת החשמל של המבדוק ואת החשמל שהם היו צריכים לנפק גם על האונייה שהייתה בתיקון. הבנתי. הוא עבד שמה עד סוף המלחמה, שהאנגלים התחילו לצאת ממצרים, שעזבו את מצרים, אז הוא נסע עם המבדוק הזה עד לעדן. כי עדן הייתה עוד בשליטת הבריטים. הוא הגיע עד לשם וחזר בחזרה. מ-45, זאת אומרת, כשהוא חזר בחזרה לארץ, הוא עבד בחשמלאי ומכונאי למפעל גדול של שוקולד. בארץ? לא, במצרים. במצרים. קראו לו איקה. אני זוכר את השם כמו היום, זה של יהודי. זה היה, בעל הבית היה יהודי. ועד שבאנו לארץ. עד שהכרתי אותו, מרמרו לי את החיים שלו. כן, מרמרו לה. עם אמא שלו, זיכרונה לברכה, כן, ואחותו. ככה שתחי. ככה שיהיה לי בריאות, הייתה יושבת מתחת לחלון שלי. כן. כמה ואנשים לא שנרמרו. כן. כן. כי לא רצתה אותי, רצתה מישהי עשירה, מישהי אחרת, אל תגיד לי. כן, אמא כן, שלך כן. הייתה רעה כלפיי. נכון, מאוד רע. כן. כן. איפה, בוא נחזור אלינו. כן. מי השוקי שנולד, איפה גרתם? ביפו? כן, ביפו. לא. היינו גרים בכפר שלם עוד. גרתם בכפר... אחר כך כן. גרתם איפה? אצל ההורים עם שלך? הסבתא, עם האמא שלי, זאת אומרת, ואבא שלי. אחרי שהתחתנתם עברתם לגור שם תקופה נתנה מסוימת. לנו את החדר במטבח. בנו חדר שרצו לעשות, זאת אומרת, מטבח. מהחדר הזה רצו להקים מטבח. אז כשאנחנו התחתנו, לא היה לנו מקום, אז במקום לעשות את זה ממטבח, עשו לנו את זה חדר בשבילנו. אוקיי. וגרנו שמה עד ששוקי נולד. איפה שוקי נולד? באיזה בית חולים? בבלינסון. שוקי נולד בבלינסון. בלינסון? כן. טוב, לא יודע. יכול להיות, לא זוכר. אוקיי. ואז לאן עברתם אחרי ששוקי נולד? לאחרי שחיפשנו דירה. לא. לא יודעת מה היה עם אמא שלו, אמרתי לה לא נכון. למה אמרתי לה לא נכון? פתאום בלילה מדופק הסבא שלך. למה אמרת לאמא שלי שקרנית? אמרתי לו לא אמרתי לה שקרנית. אמנם זה לא סיבה, זה לא סיבה. אתם עוזבים את הבית, תוך בסדר, שבוע. אבל זה לא, איך אומרים? כלאם אל-אסא זה לא, מהכנסה. סליחה, זה לא שיחה לזה. אמא, איפה צ'וקי ילדתם? איפה? בבלינסון? אני ילדתי אותו בבלינסון. ואז איפה עברתם לגור? ביפו, בגבעת עלייה. בחדר אחד, והיה בשני חדרים הייתה רוסייה שבאה. מה, זו הייתה דירה שגרתם היה חדר? לערבי, זה היה בית, ובתוך הבית היה לכם חדר? היה גינה. חדר, היו 3 חדרים רצופים, זאת אומרת, אחד אחרי השני. אחד בתוך השנייה ואחד לבד. וכל חדר היה לבד. 2 היו רק ביחד. רגע, אבל זה היה כאילו בית שגרה בו משפחה, והיא כאילו הזכירה לכם חדר? לא, זה היה בית של בעל הבית הערבי. בעל הבית כל הערבי. הבית היה שלכם?
לא, חדר רק מתוך החדר אחד מתוך עם הדירה. מטבח. ושירותים ומקלחת, מה היה משותף לכולם? משותף. רק היה לנו מטבח לבד ואמבטיה. מקלחת, לא היה שהיא הייתה שלכם. שלנו. וכל זה באותו חדר? שירותים, לא, זה היה בחוץ. אוקיי. זה היה בחוץ. שירותים היה משותף. לכם ולחדר השני שהיה כן, שם. למשפחה השנייה, זה היה משפחה אחת. היו לה של 4 או 5 נפשות. 3 בנים כן, של 5 נפשות. ובעל ואישה. רוסים. הם היא הייתה פולנים. פולניה. פולנים. היא שנאה את המדינה, בסוף היא עזבה. חזרה לפולניה. כן. ושם, כשהייתם שם, אז אתה כבר היית במשטרה? כשגרתם ביפו? כן. כן. ואמא, מה את עשית? תמיד בית החיים. לא, היא לא הייתה עובדת עוד. היה לי, דני, היה לי שוקי קטן. ואז אחרי שוקי? ושם נולד לי גם אבי. אבי. וגם נולדה לי אתי, בדיוק נתנו לנו פה את הדירות. המשטרה מה זה פה? ברחוב המוראים. כן. זה הבלוק פה, מה שזה נמצא ממולנו. פתאום המשטרה נתנה לנו את הבית. אז נתנו לנו דירה, כן, וזה קומה היה רביעית. למטה. קומה רביעית זה היה? קומה רביעית. קומה רביעית אמרנו. לא הספקנו לעלות, כי זה היה קטן המקום. לא הסכמתם. לא הספקנו, כי היו 3 ילדים, המקום היה קטן. היה קטן. אז מה זאת אומרת, בדיוק זה היה אם- בסוף הבנייה. אז באו, אז באותו הזמן אני עבדתי במדור בעלי חיים. הייתי פרש. והיה לנו קשר עם מחלקת הבינוי שהיו שכנים שלנו. ביפו. לא, במשטרה, במטה ארצי. הבנתי. היו אוקיי. שכנים, זה אתה יודע, משרד על יד משרד. אז דיברנו פה ושם ואמרו לנו אז שהבניין הזה עומד להסתיים, זאת אומרת, הבנייה שלו הולכת להסתיים. להסתיים, זה התנאים 4. התנאים 4. אז אמרו, תעשה סבלנות, אז נשארתם עוד קצת ביפו? נשארנו עוד לא קצת, הספקנו. לא הרבה, אולי עוד איזה חודש, חודש וחצי, משהו כזה. ופה אנחנו נכנסנו שעוד, זאת אומרת היה בשלבי סיום. זה היה כל חולות, אל תשאל. היה שלבי סיום הבניין. מה היה פה בשכונה? היה עוד בניינים בשכונה בג'סי לא. כהן? כן, כן. אבל לא היה כן, שוק. כן. לא היה את החנויות האלו. פה לא היה חנויות. מה היה פה? היה מרכז, היה קולנוע ממול. קולנוע אני זוכר שהיה. זהו, סלמה. ופה היו חנויות. חנויות. ברחוב התנאים זה נגמר, ואז היה חולות שם, נכון? כן. לא. אחרי... היו צריפים. זהו, זו הייתה עולים מעברה חדשים של כל האינטליגנטים. מעברה של אקדמאים קראו לזה. גם בבלוק הראשון היו אקדמיים. ואחרי המעברה הייתה קריית בבוף של דוסים. קריית מיכה. לא, עכשיו זה קריית מיכה. קריית בבוף. שם זה היה כל חולות, וכל שבת שמה כל הנוער מג'סי כהן היה רץ שמה לחולות, כי היו תחרויות על אופנועים. הקרען, איך קראו לו? חיים הקרען. כבר הלך. לא, הוא חי. כן? כן. אז למעשה את כולנו גידלתם, פה. לא, בעצם, עד אתי כולם נולדו ביפו, כן. ואני נולדתי כבר פה, כן. שגרתם פה. כן. גרתם אתי נולדה, אבל לא גרנו כבר שמה. תכף קיבלנו את הדיון. ואז גרנו פה בקומה ראשונה. כן. כן, היות והייתה בקומה ראשונה, כשנתנו לנו את הבלוק הזה, שאלו אותנו, אז אנחנו שאלו אותנו חשבנו. איפה אתם רוצים. חשבנו שזה קומה ראשונה למעלה. אתה מבין? כי ואני זה לא הכל רציתי, היה ריק. לא רציתי קומה, זאת אומרת שנייה או משהו, למה אמרנו, אני עם ילדים, ופה זה שוטרים שגרים, עובדים לילה ואת כל זה, אז דרך לא- המרפסת היו קופצים. לא רצינו להפריע לאחרים, אמרנו, איפה שנתנו לנו שמה, יצא לנו שמה, קיבלנו שמה.
יכולנו לקבל יותר גבוה, יכולנו זה מה לקבל שביקש. איזה דירה הכל היה ריק, שרצינו בבניין. בבניין באותה התקופה. הכל היה ריק. אז אחר כך נודע לנו שהבניין הזה עומד למסר לעמידר, כי זה היה רכוש של עמידר, של אוקיי. חלמיש יותר נכון. ואמרו, כן, שאנחנו יכולים לקנות את הדירה. איך אבל קיבלתם? הייתם צריכים לשלם כמו דמי מפתח? איך היינו זה עלה? הם מרידים לנו 100 לירות לחודש. לא, 49 שקל לחודש. לירות, סליחה, היו מורידים לי, סליחה, שכירות. 49 שקל לירות. לירות, זה היה שכירות שהיו מורידים לנו עבור הבניין. החזקת הבניין, כי אנחנו לא היינו משלמים שום דבר. לא חשמל מדרגות, לא כלום. היינו רק 49 שקל ונגמר. כשבאו ואמרו שעומדים למכור את הדירות האלו, אז נודע לנו שזה שהיה גר פה סלוק. אם אתה לא הכרת הוא עוד חי. אותו, הוא חי. גם אשתו, אבל אשתו כמו דובה. כן, שידענו שעומדים למכור, אז ביקשתי לעבור לדירה הזאת. בדיוק עזבו. לקומה שנייה. כן, הם קנו שזאת בית, דירה- הסלוק. עכשיו, הדירה הזאת היא קצת יותר גדולה מכל הדירות האמצעיות. לנו זה יש את פינתי. החתיכה הזאת, את המחסן פה, מה שיש לנו, כן? שבכל הדירות הראשונות אין. אין אותו. אוקיי. כן. אז עברנו לדירה הזאת, ונעשה חוזה איזה ואת דירה הכל. הייתה פה, שמע ישראל. היה עד ארונות מטבח, הכל שחור, והוא חשב שזה צבע. התחיל לסבב, אני לא עליתי, אני לא יכולתי להיכנס. היא הייתה בגיל מעבר באותו זמן. הייתה למה גיל מעבר? אנחנו פה כבר כמה שנים, 40 שנה. מרי, אני לא לא יודע מה. יכולתי לסבול את המקום, קיבלתי דיכאון מזה. לא כל יודע. הקירות היה צבוע, הכל היה. נכנסתי, נעשה לי לא טוב, לא רציתי. לא להיכנס. רצתה, לא לעבור ולא כלום. היא לא ראתה אפילו את הדירה ולא כלום. אני לבד, בזמנו אני לא יכולתי להרשות לעצמי להביא צבאי, להביא איזה מישהו שתקן. את כל השיפוץ, את כל השיפוץ והניקיון של הבית עשיתי לבד. לבד, הכל, איך צבע האנשים והכל. היו חיים פה, אני לא יודעת. ובני כמה היו שוקי ואבי ואתי? קטנים, שוקי עוד לא היה לו בר מצווה. בר מצווה עשינו לו פה למעלה עם, איך קוראים לה? בר אור. לא. בר מצווה כן. עשינו לו לשוקי, היינו עוד למטה. אני זוכר את זה. כן. ובאו לנו הרבה אנשים. ואחר כך, אחרי זה עלינו לכאן. אוקיי. וזהו. אנחנו המשכנו וגרים בבית הזה עד שנעבור לג'סי כהן. בסדר. אני רוצה לחזור רגע הבא. כן. מה היה הקשר של... הרי אריאנה התחיל למעשה אצלכם. כן. אז תספר לי איך הכל התחיל, ממי הכל התחיל, עכשיו. הם בנו את המועדון, זה היה מועדון קיים. המקום עצמו, זאת אומרת, היה קיים. המבנה היה קיים, אבל הם הפכו את זה, זאת אומרת, מי זה הם? שיפצו אותו. הדוד שלי, והיו לו עוד שני שותפים. אולי תזוז עוד מעט, אתה תשב עליי. היו לו עוד שני שותפים. היה בית המעצר ממול. מה זה בית המעצר ממול?
יש בית המאסר ביפו? כן. משטרת יפו. זה היה ממול. אריאנה זה היה מאחורנית. אז למי הוא היה שייך? אז מי קנה עכשיו. אותו? סמי? מה? כן. שמואל. אוקיי. שמואל ברזילי? כן. אז הוא היה נשוי כבר לגרסיה? כן. הוא היה נשוי לפני זה לדודה השנייה, זאת אומרת לדודה רוזה. רוזה. הם התחתנו הכל פה בארץ, והיא נפטרה כאן בארץ כשהיא הייתה צעירה מאוד. לא היו להם אפילו עוד ילדים. היא קיבלה מחלה, משהו? לא יודע, לא יודע. רוזה הייתה מי תזכיר לי אבא? האחות של אימא, אחות של אימא. כן. היא הייתה השלישית. זאת אומרת, סבתא, הדוד ז'אק, והוא הכיר אבל גם את גרסיה. אנחנו הכרנו את שמואל במצרים בזמן מלחמת העולם השנייה. הוא היה בחיל מלאך בחיל הים היווני. ואז קראו לו סוטירי ביוונית. אז הוא נפגש עם האבא, כן, ואז הוא בא וסיפר, כן, שהוא יהודי וכל זה. אז אנחנו הזמנו אותו אלינו הביתה בתור יהודי. היה קשר מאוד מאוד הדוק עם היהודים לכל החיילים שהיו בצבאות הזרות. זרים, אוקיי. זרים. אתה מבין? כן. אז הוא נכנס אצלנו הביתה. כן, איך אומרים את זה? הוא התיידד עם הדודה שלי, נסעו והתחתנו. הוא ורוזה. הוא ורוזה. יפה. עכשיו רוזה הייתה גרה מה? אצל דודה, אצל סבתא אסתר? סבתא רבקה, אצל הסבתא שלי הייתה גרה. אוקיי, לא אצל אימא שלך, אצל סבתא שלך. לא, אוקיי. בטח, בטח. אז הם היו גרים, זה באלכסנדריה, הם התחתנו כאן בארץ. הוא ורוזה. הוא, שמואל ורוזה התחתנו כאן בארץ. כי כל המשפחה שלו, מסלוניק, היו כאן בתל אביב, ברחוב הקישון, לא רחוב הקישון, זה השני, נו, איך קוראים לו? שעשו גם כן שם מדרחוב, איך קוראים? פלורנטין? פלורנטין. שכונת פלורנטין, כל שכונת פלורנטין היו סלוניקאים. כולם. כולם היו סבלים. כולם היו סבלים. כל החברות, זה תובלה ומנופים וכל זה היה בידי הסלוניקאים. ושמואל היה גם כן בין הסבלים האלו. עכשיו, הם היו גרים ברחוב חיים ויטל, ברחוב, על יד רחוב פלורנטין. כן. בשכונה. כן, בשכונה. היו גרים בחדר אחד, והסבתא שלי הייתה גרה איתה, והיא הייתה יושנת בפרוזדור. כי הייתה גרה עם עוד שכנה. היו רגע, ואיפה שלושה הסבא שכנים. היה? הוא נפטר? מי? הסבא. כן, הוא לא היה בחיים, בגלל זה היא גרה איתם. כן, כן. אז כל שכנה היה לכם. היו שם 3 שכנים שגרים בדירה אחת. כמו שותפים. מה? כן. סוג של שותפים. כן. עכשיו, אחד רק היה לה, בוא נאמר ככה, כאילו 2 חדרים, והיה לה מטבח ושירותים בנפרד, ועוד זוג אחד שהם גם כן היו סלוניקאים, היו גרים באותו הכניסה, זאת אומרת, הול ככה של הסבתא ודוד שלי. אז הם היו גרים כל הזמן שמה. כשבאנו לארץ, הם הוציאו אותי מיד מהמעברה שהיינו, מחנה מעבר, בוא נאמר ככה.
ולקחו אותי איתם בחדר. אז עכשיו בחדר היינו גרים ככה, הדוד, הדודה והשני ילדים שלהם, יעקב וקלמי. יעקב וקלמי למעשה הם מרוזה. אז רגע, בוא נעשה סדר. רוזה לא היה לה ילדים. לא היה. אבל אמרת שהוא עבר לגור עם רוזה בפלורנטין. הוא התחתן, מה? הוא התחתן עם רוזה התחתן, כן. התחתן. איפה הם היו גרים? תאמין לי שאני לא יודע. ואז לא היה להם ילדים. לא היה לה. והיא נפטרה? והיא נפטרה. אז הם לא, המשפחה של שמואל לא רצו לעזוב את המשפחה של רוזה, זאת אומרת. אז הם באו ואמרו, הם רוצים שיתחתן עם האחות השנייה. ואז דודה גרסיה הסכימה להתחתן איתו? כן. אוקיי. כן. ואז היא עלתה לארץ, עד אז אנחנו היינו עוד במצרים. ואז היא עלתה לארץ, כן, והתחתנו כאן בארץ. ואז נולדו מי? יעקב וקלמי. ואנחנו ישבנו 4 בחדר אחד. זהו. עד אז, אתה שאלת בקשר לאריאנה. אז כל הסלוניקאים היו אומרים, אין להם איזה מקום איפה להיפגש ככה חברים. לעשות מין מועדון כזה של חברים. אז הוא בא והציע שיפתחו מועדון חברים כזה. הוא סמי. סמי, שמואל. כן. כן, אז פתחו באריאנה. הוא פתח את זה, או היו לו שותפים? הוא ועוד שני השותפים היו, זאת אומרת, 3 שפתחו את המועדון הזה. עם הזמן הוא שילם לכל האלו את הפיצוי, מה שהיה מגיע להם מהמקום, והוא נשאר לבד במועדון. את היית שם אמא במועדון? הייתם יוצאים לשם? כן. פעם או פעמיים, כן, פעם או פעמיים, כן. כן. אני הייתי שומר שמה בכל סילבסטר, כן, שהיה, זאת אומרת, ראשון לזה, לינואר, היו שם עושים חגיגה. אז היו שמים שוטרים על יד המועדונים לשמור על הסדר. כן. היו שמים אותי מיוחד שם, אמרו, אתה מכיר אותם ואת הכל, אתה מסתדר איתם. אז הם הקימו את המועדון הזה, ואז מה, הם הביאו את אריסן? את מי הם? הם הביאו את אריסן, הם הביאו את טריפונס. מאיפה הם הביאו אותם? הם הכירו אותם? לא. גרסיה הייתה נוסעת. גרסיה, אז היו זמרים מקומיים, סלוניקאים, שהיו שרים יפה וטוב, שהיו מקומיים. איפה? פה בארץ? פה בארץ. כן. שאחד היה צבאי, ובערב הוא היה מתעסק במוזיקה. היה עוד אחד שהוא היה אקורדיאוניסט, אבל כולם, זאת אומרת, היו סבלים או משהו, אבל כולם היו סלוניקאים. אז טוב, אז הם הכירו את המוזיקה, מה שהכירו. זוזי את. תזוזתי פעם. לא את תזוזי. אתה מבין? אז החליטו, אתה מבין, לעשות משהו ככה יותר חדיש. אז היא נסעה לחפש מהזמרים? כן, היא נסעה לבד? כן. היא הייתה יוזמת. היא הייתה פלפלית. היא הייתה מכירה את כל האמפרזרים, אתה יודע, של הזמרים ואת כל זה ביוון. היא הייתה בוחנת אותם שמה ואת הכל, היא הייתה סוגרת חוזה ואת הכל, ומסדרת את זה פה בארץ. אז את מי הביאה קודם? את טריפונס? לא. אריסן? אריסן. הוא היה בכלל מוכר ביוון? הוא היה צעיר. הוא היה מוכר בו. תראה, לא מוכר או מה. הוא היה זמר טוב. הוא היה שר באיזה מועדון. הוא היה בגיל 17, נדמה לי, כן. 18. הרי הוא היה עריק מהצבא.
אז היא ראתה אותו שם, ואז היא הביאה אותו לארץ? הביאה אותו לארץ. והוא גר פה, או שהוא רק היה בא ומופיע וחוזר? הוא נשאר פה? לא, הוא השתקע בארץ, הוא התחתן בארץ גם כן. מי התחתן עם עליזה הזיקרי? זה הוא התחתן? לא, הוא התחתן. הייתה לו אישה אחרת. ויש לו בת, יש לה בת. הזיקרי יש לו בת לקח מעליזה זיקרי איתו. חברה. ידוע דיברה לציבור. לו מזמן הבת שלו. עליזה הזיקרי לא הייתה נשואה לו, הם היו זוג ונולדה להם בת. בת. הוא היה נשוי אריסה. וטריפונס מה? וטריפונס גם כן, היא נסעה ליוון. אני לא לא זוכר אם מיוון. זה בקפריסין. אם אני לא... או יוון או קפריסין. מקפריסין. או יוון או קפריסין, והביאה אותו לארץ. הביאו עוד הרבה זמרים אחרים. הייתה זמרת אחד, היא הייתה כמו בובה. כולה? לא, בבה. בבה. היה ושם היו מנטש, היה מתלבשים מממן עליהם. אותם. מנטש היה ראש הסלוניקאים מי? בארץ. מנטש, הוא הלך לעולמו. צרפתי. אתה מבין? הוא היה ראש כל הסלוניקאים. מה שרצו, או מה? היו פונים למנטש. כל מה שהיו צריכים, היו פונים למנטש. והוא היה רץ. הוא היה לו קשר שכן עם חרא. כל הגדולים. עם כל הגדולים. בין שזה היה איזה מעמוס בן גוריון, מפקד המשטרה, המפכ"ל, וכל האלו היו חברים שלו. והם היו באים כל פעם לאריאנה לחפלה. אתה ראית את התמונה, נכון? לא? הראיתי לך תמונה. יש איזה תמונות, אני לא זוכר, צריך לראות אותם באמת, אנחנו נראה כן. אותם. עכשיו אין לי את זה איתי, הם לקחו לי את האלבומים האלו. אתה מבין? והם עבדו שמה שנים. אז התחילו מהעולם התחתון להתלבש עליהם. רצו דמי שחיתות, מחסות. חסות, אתה מבין? אבא שלך כל כך הרבה שנים בארץ, גם את העברית שלו לא טוב. לא למדתי עברית, אני לא מתבייש לומר את זה. ופשוט מאוד, שהוא התלונן למשטרה על האיומים. בערב אחד היו גרים בפלורנטין, בא אחד עבריינים. רגע, אם תכף אנחנו מסיימים. לא, רוצה רגע לקום, אני חייבת לקום. אז קום. רוצה לקום. ורגע, אז אני אעזור לך. תביא לי טלפון אולי. רגע. זהו. הזקנה שלנו. אתה צעיר. אתה שומע, דני? כן. בא עבריין אחד, פרץ בדירה של שמואל כשהם היו גרים עוד בפלורנטין, וזרק בלוק של מדרכה, במזל שיעקב לא היה יושן באותו ערב במיטה הזאת. למה? לאן הוא זרק את זה? על המיטה, זאת אומרת, היו דלתות של זכוכית. מבחוץ. מבחוץ. הוא זרק, הוא פרץ, לא בדלת של הרחוב הייתה דלת, אבל של החדרים היה מזכוכית. אז הוא לקח את הבלוק וזרק בחדר, וזה נפל בדיוק על המיטה. על המיטה. והמשטרה איימו
על שמואל. רצו שהוא יהיה השטינקר של שלהם. המשטרה. והוא בשום פנים לא הסכים לזה. בשום פנים, אז התחילו לעשות לו בעיות עם הרישיון של הבית קפה, לא רצו לתת לו רישיון, ופה ושם, כל מיני בעיות, עד שהוא החליט למכור את המקום. וככה נסגר סיפור אריאנה מבחינתם. אמנם אריאנה המשיך להתקיים, אבל בעלים אחרים, כי היה לו את השם, זה של אריאנה, זה היה כן. מוכר, זה לא היה מישהו שהיית שואל אותו על אריאנה, והוא יגיד לך שהוא לא יודע איפה שזה אריאנה. בכל יפו, כל המועדונים, מה שהיו והכל, לא היו מוכרים כמו שאריאנה. אני אתן לך דבר קטן מאוד. הייתה הפגנה בנצרת של ערבים. ואני הייתי עם קורס פרשים, והחליטו שנוריד בנוסף לכוח של תל אביב, שבתל אביב אז לא היו לנו הרבה פרשים, דלדל העסק הזה, היו לנו מספר קטן של פרשים, אז ניהלנו קורס, אז הורדנו את הקורס עם הוותיקים, הורדנו אותם לנצרת. עכשיו, היינו סגורים שלא יראו אותנו, זאת אומרת שלא ידעו שהביאו כוח כזה לנצרת. לפזר את ההפגנה. אני לא יודע משום מה אני החלטתי להוציא את כל הפרשים לסיבוב בעיר. ברגל, לא על הסוסים. על הסוסים. אוקיי. הסובבנו, היינו בזוגות, היינו איזה 12 פרשים, משהו כזה, שיצאנו, כן? והסתובבנו, זה. הערבים חשבו שאנחנו כוח בשביל לפזר את ההפגנה, אז לא החליטו לא לקיים את ההפגנה. והם באו וסיפרו למפקד הכוח של המשטרה שהם לא יפגינו, מקבלים את כל זה. אז על מה הם רצו להפגין? מה? על מה הם רצו להפגין? אני לא זוכר על מה, אבל היו בזמנים ההם היו הרבה בין ערבים ונוצרים. אז בא מפקד הכוח של המשטרה שהיה שם, שאל את המוכתר וזה שלהם, מה קרה שהם מבטלים, זאת אומרת, את כל הפגנה וזאת? אז הוא בא והוא אמר, אנחנו לא רוצים שכל הכוח הזה של הפרשים וכל זה יתעסקו איתם ויהיו נפגעים ואת כל זה, אז החלטנו. אז הם ירדו מזה. הם ירדו מזה. בא מפקד הכוח, הוא אומר לי, אתה עשית דבר שהיה אסור לך לעשות, אבל זה יצא לטובה ותודה רבה. אסור לי שהוצאתי אותה מחוץ למסגרת שהיינו. כן. בלי רשות הוצאת אותם. בלי רשות. אני הוצאתי אותם כי הם היו סגורים, אתה יודע, היינו שם יומיים או משהו כזה. גם הסוסים ואת כל זה, זה לא טוב, זה צריכים להוציא אותם לפעילות מסוימת.
ודבר, עוד מקרה אחד היה, היינו בקורס פרשים בעזה, והיינו צריכים לצאת לחיפוש נהדר במרכז, על יד ראשון, אני לא זוכר, זה כבר הרבה שנים. הביאו אותנו, זה היה בלילה, בחצות, לא ידענו איך להוריד את הסוסים. לא היו אז נגררות וכמו היום. זה היה באוטו מסע, היינו צריכים למצוא מקום גבוה שהיה אפשרי, כן? להחליק את הסוסים למטה. וזה עבדנו שעות עד שמצאנו מקום שהיה אפשרי להוריד את הסוסים. אז כשהורדתם אותם? הורדנו אותם, זה כבר היה לפנות בוקר, זה היה שם איזה קיבוץ, אכלנו שם, נתנו לנו ארוחת בוקר בקיבוץ, והוציאו אותנו לחיפושים. הרבה דברים היו. היה מקרה אחר, הייתי פרש ומסייר בחוף הים בבת ים. אז היה לנו מגבעת עלייה, שזה בבת ים, עד הריביירה. תזרוק לי את השמיכה, זו קר נורא פה. עד לריביירה. איפה שהיום המלון, זה הגדול שם. היה ים סוער, ראיתי מישהו שהכרתי אותו בתור איש משטרה, שהוא נכנס שם בגבול בת ים, מול קיוסק שקראו לו יולנדה. זה היה של טריפוליטנים הקיוסק הזה. הוא נכנס לשם והוא לא היה יכול לצאת מהים. הוא היה נסחב פנימה. אוקיי. היה לי חבל על הסוס, שהייתי קושר את הסוס בזמן הפסקה. אני נכנסתי עם הסוס בים. באיזה שעה בערב זה היה? בים, כן, עד שהגעתי כמה שיכולתי להגיע קרוב אליו, ועם החבל משכתי אותו החוצה. היו לנו הרבה מקרים כאלו של ילדים טועים, אבל כל זה לא עניין של משפחה. לא. זה לא עניין של משפחה. טוב, תודה רבה לכם. זהו, גם אני מודה לך איך אומרים, שנזכרת לעשות משהו קטן בשמנו.